משה פה ליש משה בעבודה. יש הבדל בין יש משה עם יד ליש משה בלי יד. יש הבדל בין יש משה מתחת לאדמה למשה מעל אדמה. יש הבדל, אתה אומר, יש הבדל. ואחרי שאתה אומר שיש הבדל, אז אתה אומר, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. עכשיו תשאל, ולמה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? לא יודע. ולמה אתה בכלל חושב שיש הבדל? גם לא יודע. אבל עובדתית, קיומו של הרצון תלוי בזה שאתה חושב שיש הבדל בין הדבר להיפוכו. את זה אני מבין. ולכן, הדרך מילות להשתחרר מהרצון, זה על ידי שואל, האם יש הבדל מדבר להיפוכו? אז גילי את השם ופתרנו את העניין. אני מבין את זה. תיישם את זה. אני מנסה. מה אתה מבין? מה יש לנסות? מה זה אני מנסה? מה יש לנסות? קח דוגמה לרצון שמפריע לך. אני כרגע לא מפריע לי שום דבר. זה העניין, שבאמת לא מפריע לי שום דבר. אז מה אתה רוצה? אתה רוצה שום דבר. אתה מתחכם, נחכה 5 דקות, נחכה 5 דקות, ואז תתקשר, תגיד אני כן רוצה. לא, לא, לא. תקשיב, בוא נדבר על משהו אחר. עכשיו אני רואה אותנטי עם החווה שלי עכשיו. כן? כן, מה כן? לא רוצה לשנות שום דבר, כרגע. אתה אומר, כרגע, לא מתחייב. קפצתי, רגע. לא מתחייב. אתה לא יכול להגיד לו את זה. הנה, קפצתי. אמרתי, בסדר. עכשיו עלה לי... עלתה לי מחשבה, כאילו אני מפחד. שאתה אומר, אני לא רוצה לשנות, פירושו, אני לא מרוצה מזה שאני רוצה לשנות. גם נכון. עובדה שני אחד, אתה לא רוצה לשנות. לא, לא, נכון, בסדר, בסדר. זה יש איזה שם, זה פיינטיונינג שצריך לשחק איתו. תראה, אני רוצה להסביר לך את מה שתוקע את כולם. בעיקרון, יש פה דבר שדיבר נראה לפעמים. כדי להיות מאושר, אתה חייב להיות מוכן לסבול. שמה זה אומר להיות מוכן לסבול? מה אני צריך לעשות? מה, להרביץ לעצמי? כדי להיות מאושר, אתה צריך להגיד, אני רוצה להיות מאושר. שמו אותך באמצע, חצי מאושר, חצי לא מאושר. כדי להיות מאושר בשלמות, אתה צריך להגיד, אני לא מאושר בחצי. אם לא תגיד, אם אתה נגיד לדוגמה שנתנו לך אוכל, באו, נתנו לך אוכל, ואתה רוצה נגיד לאכול ארוחה שלמה, נתנו לך רק חצי ארוחה. אתה רוצה לאכול פיתה, נתנו לך חצי. בסדר? עכשיו, אם לא תגיד, אני רוצה, עכשיו, אם תגיד, אני רוצה לאכול עוד פיתה, נגיד, אז בעצם אתה חווה יותר את הרעב, ויכול להיות שאתה מסתכן שלא ייתנו לך. אבל אם לא תגיד, גם לא ייתנו לך. תבין עכשיו, אתה, מה אתה אומר? אומר לך, אתה רעב? אתה אומר, לא, מה פתאום, אני לא רעב. כתוב, אני לך, תדע, אם אני אגיד שאני רעב, לא, קודם כל, לא באמת רעב, אני גם סבב, גם אכלתי חצי. אתה אומר, אבל אם אני אגיד שאני רעב, אז יכול להיות שאני אשאר רעב, כי יכול להיות שלא ייתנו לי, מי מתחייב שיתנו לי, ואם לא ייתנו לי. אמרתי לך, נראה, אמרתי לך שדבר היחיד... לא, אבל זה מה שאתה אומר, אתה אומר, אני אין לי שום חיסרון. לא, כרגע אני לא מרגיש שזה סיכון. לא, אתה יכול לחפש אותו. גם כרגע יש, מה זה כרגע? מה זה כרגע אין? רגע, אני לא חווה איזה סוג של... שום חיסרון. אתה מתכוון לומר שאין שום דבר ספציפי. ספציפי. אל תנבור טיפה פנימה, תמצא. נניח שכאילו, אוקיי. אין לי בעיה להגיד מה אתה קודם על המוות? שאני חצי מאושר, חצי, זה לא העניין הזה, זה ממש לא מפריע לי. לא, אני מסביר לך למה קשה לך. אני חושב להגיד את זה בצורה פעם הרבה יותר בצורה, אני לא יודע ברור לי בכלל מה אני מחפש. מה זה מאושר? אתה אומר לי מאושר. מאושר פירושו שבע רצון מהמציאות. כל הזמן. מבחינתך המציאות יכולה להישאר איך שהיא ככה לנצח. כל הזמן. ניקח את המצב הרגשי שלך ונשאר אותך איתו לנצח. אתה מרוצה ממנו? תקשיב, קח עכשיו מצלמה. לא. תעשה צ'ק. ובמצלמה הזאת היא מכניסה בתוכה את כל מה שישנו, ואת כל הרגשות, מחשבות של הרגע הזה. וככה לנצח. זה בסדר מבחינתך? לא. יפה, זאת אומרת, שאתה לא מרוצה מהרגע. בסדר. נכון? הבנת. אוקיי. זאת אומרת שיש כרגע משהו שאתה לא רוצה אותו. נכון? כן. מה יש כרגע שאתה לא רוצה אותו? חדים. אוקיי, מה לדוגמה? זאת אומרת, יש לך כרגע... יש כרגע תחושה של פחד, שאתה לא רוצה את התחושה הזאת. פחד. אני מבין, אבל יש לי פה איזה סוג של קונפליקט. כי מצד אחד אני מבין... כי אני מגיש שתי רצונות. כי אם אני מבין, שאם אני... מה אתה מנגיש? שתי רצונות. אוקיי. או שתי כוחות, לא יודעת לגמרי. מצד אחד, אם אני לא רוצה לפחד לגמרי, אני מבין שאני מעניין את עצמי לגמרי, כאילו... ומהצד הזה, אתה רוצה שיהיה לך פחדים. ומהצד הזה, כן. מהצד הזה, אתה חצי שבע. כן. אבל יש גם חצי שאתה רעב. אבל יש את החצי, נכון, אבל יש את החצי שהוא אומר, לא רוצה שום. אבל לא רוצה את הפחדים, אני רוצה לסדר לי גם להיות קיים, וגם בלי פחדים. כן. נכון, אבל אתה צריך להגיד, אני רוצה את זה. אוקיי.
ולמה קשה לך להגיד אני רוצה את זה? כי אתה אומר, אולי אני לא אקבל את זה. אז אומר, אני כמובן עדיף להסתפק בחצי שאכלתי. לא, אני אומר את זה עכשיו, אני רוצה להעליף. לא, לא עכשיו, אני אסביר מול עצמך אחר כך. מול עצמי, עכשיו אני אומר... לא, אני מסביר שתבין. אני מבין את זה, אני מבחינתי כאילו... לא רוצה פחדים. אוקיי, מה לדוגמה, איזה פחדים? איזה פחדים לדוגמה? תן דוגמה. אני מפחד לחלות במחלה ולסבול. אבל בוא תחשוב בהיגיון. אתה אומר שאתה מפחד לחלות במחלה ולסבול? כן. לפני כמה דקות שאלת אותך אם יש משהו שאתה לא מרוצה ממנו, אמרת לי אין. איך פתאום גיל לזה שיש? כאילו מה אתה יודעת אותך? לא, כי פתאום עלו לי, אני ניצחתי את המחשב. פתאום עלו לי, מה אתה לא יודע מה, אתה לא יודע מה אתה רוצה? זה לא רוצה, כי אתה אומר, הנה, ואז גיליתי שאני לא רוצה את זה וזה מדחה. לא, אחרי שתי דקות אמרת, אני מרוצה הכל, אין לי שום חיסרון. אז בואי, אולי באמת אני אסביר את עצמי. אולי לא עבוד. זאת אומרת, אין שום דבר שמחיר. ברגע מסוים, כשלא חשבתי על הדברים, מבחינתי... גם כשאתה מסתכל שנייה על הקיר, אז אתה לא רואה חסרונות, כי אתה רואה קיר. כן. לא, אבל לא בוא רגע, זה באופן כללי. באופן כללי, אני מפחד לחלות במחלה אסורה, מפחד להרגיש פספוס בחיים, מפחד... לא, לא, אבל תן דבר אמיתי, תן אחד. מה אתה לא רוצה? מה אתה לא מרוצה ממה שיש כרגע? כרגע יש תחושת פחד. שיש את האפשרות? לא, בוא נלך על הפחד עצמו. כרגע יש לך פחד. כן. אתה לא רוצה לחוות פחד. כן. למה אתה לא רוצה לחוות פחד? כי אני חושב שאם אני לא אחווה פחד, כי הפחד נראה לי רע, ואני רוצה שמשהו אחר יותר טוב. למה אני לא רוצה לחוות פחד? יש פחד, פחד זה לא, יודע... זה לא שאני לא רוצה לחוות פחד, פחד, אתה יודע מה, זרוק את הפחד, אני מבחינתי אין לי בעיה פחד. אתה מפחד למות. יש מצב מסוים, יש מצבים מסוימים. אתה מפחד למות? כן. שאני לא רוצה אותם. אוקיי. כן, דוגמה, למות, לא רוצה. אוקיי, חכה. עכשיו, מה אכפת לך שאתה לא רוצה למות? כי אתה אומר, אם אני, אם המציאות היא רק כרצוני זה טוב, ואם היא לא כרצוני זה רע. כן. למה? האם באמת יש הבדל בין כרצוני ללא כרצוני? עכשיו בוא נלך על הפתרון הקצר. הפתרון הקצר אומר, תקשיב, תגיד, לא אכפת לי אם אני אמות, לא אכפת לי אם אני רוצה למות, לא אכפת לי אם אני לא רוצה למות. לא, זה לא עובד לי. טוב, זה הפתרון הקצר, של הפרוטוקול. לא, כי הפתרון הארוך הוא רוך. בסדר, אבל הפתרון הארוך ישר שלך. יש אופציות במציאות הזאת? אל תעבור מנושא לנושא. בוא ניקח דבר אחד, אחד, שאתה לא רוצה אותו. אחד, משהו אחד. אני אקח, שניתן לי דקה, אני אחשוב על הכי... אחד. או שניקח באופן כללי, למה אני לא רוצה את זה שהמציאות לא כרצוני במקרים מסוימים? אפשר לקחת את זה לכללי יותר. כי זה אותו דבר. מבחינתי, יש כמה דברים שקשורים... תקשיב, בוא נגיד שנדבר על למה אתה לא רוצה להיות חולה, בסדר? בסוף נגיע לזה, אני לא רוצה להיות חולה, כי אני לא רוצה שהמציאות תהיה נגד רצוני. נכון. אז בוא נשאל למה... בוא נדבר גם לגבי ישר. לא בכל אחד אחר. אז בוא כבר נתקדם קדימה. למה אתה לא רוצה שהמציאות תהיה נגד רצונך? כי זה רע. עכשיו השאלה הפשוטה היא, האם באמת יש הבדל בין המציאות כרצוני... לא, רגע, רגע, רגע. לבין המציאות מה זה כי לא כי זה רע, כי לא טוב לי עם זה. אני חווה שזה רע. כי אני לא רוצה, אני מאמין שזה רע. אני חווה שזה רע, לא יודע. זה מה שאני מרגיש. מה שאני מרגיש, אני לא, אוקיי. אוקיי, אוקיי. איך על ההרגשה? מרגיש, אני מרגיש רע עם זה. לא טוב לי עם זה, לא יודע, למה לא טוב לי עם זה? אני מרגיש, מה דיברנו, על האפשרות או על המציאות? כשהמציאות לא כרצונך, כשהמציאות לא כרצונך, אתה לא מרגיש עם זה טוב. לא, אבל לא רק זה, גם הפוטנציאל של זה, זה שגיע אותי. זה לא פוטנציאל. אתה לא רוצה, זה שיש פוטנציאל. נכון. אבל בסוף זה שאתה לא רוצה. נכון. לא אכפת לי מה זה. אוקיי. תרכז. אתה חווה תחושה לא נעימה כאשר המציאות לא כרצונך. נכון. עכשיו. פשוט. עכשיו. פירושו, אני חושב שהמציאות ככה יותר טובה מזרות, והיא לא כרצוני, ואז אני מרגיש רע מזה שהיא לא כרצוני. עכשיו יש לנו פה דרך מילות החוצה. השאלה היא מה האמת. האם באמת זה משנה, האם המציאות כרצוני או לא כרצוני? משנה למי? ככה.
בוא נעשה את נשארת. למה אתה חושב, אתה מרגיש שיש הבדל בין המציאות כרצוני למציאות לא כרצוני? חוויה רק. זה מה שאתה מרגיש. כן. למה אתה מרגיש את זה? לא מי גורם לך להרגיש את זה. אני לא שואל מי גורם לך. אני שואל מה גורם לך. זאת אומרת, איזה דבר יותר עמוק בתוכך הוא זה שגורם לכך שבקיומו תלוי זה שתחשוב שיש הבדל בין, בין כרצוני ללא כרצוני. אומרת, אני טועה... כמובן, אני הבנתי מה שאתה אומר. אם הייתי לא מבדיל בין דבר לדבר, אז אם לא הייתי מבדיל בין דבר לדבר, אז כל דבר היה כל דבר. אז לא היה פרש. והשאלה נשאלת היא, מה האמת? האם באמת יש הבדל בין דבר לדבר? עכשיו אתה אומר, לא, אני מבין שאין הבדל. אתה באמת מבין שאין הבדל. אז בוא נתרגל את זה על משהו ספציפי. בוא נתרגל. בוא ניקח. יש מילוי רצוני, אין מילוי רצוני. כלומר, אני רוצה להיות בריא. המציאות היא שאני לא בריא. יש לי רצון להיות בריא, שונה מאין לי רצון להיות בריא. יש לי בריאות, שונה מאין לי בריאות. זאת אומרת, אם יש לי רצון להיות בריא, ואין לי בריאות, לא היה רצון. אם אני רוצה להיות בריא ואין לי בריאות, רע. אם אני לא רוצה להיות בריא ואין לי בריאות, טוב. אם יש לי בריאות ואני לא רוצה להיות בריא, רע. אם שניהם שווים, אז... לא, אבל זה בגלל יש ואין. יש לי רצון ואין את הדבר. אין לי רצון ויש את הדבר. אבל יש לי רצון לאכול לאפה, ואם אין לי את הלאפה, אז זה לא כרצוני. או אין לי רצון לאכול לאפה, ואני אוכל לאפה. ההיפוך, יש, אין, אין, יש. יש, אין אצלי, יש, אין אצל המציאות. אין לי רצון לאכול לאפה, ואף על פי כן אני אוכל לאפה. אתה לא רוצה לאכול לאפה בשרופה, ואתה אוכל לאפה עם איזה שרוף. אוקיי. הבנת? אבל עדיין אני רוצה לאכול... לא משנה, אני מסביר לך עוד פעם. יש לי רצון ויש מציאות. אם מה שיש לי ברצון, יש מציאות, זה טוב. אם אין לי ויש מציאות, או יש לי רצון ואין את זה מציאות, זה לא? נכון. בסדר, אם גם יש וגם אני, אם גם מה שיש לי רצון יש מציאות, אם גם מה שאין לי אין מציאות, זה טוב. אוקיי, עכשיו השאלה היא, האם באמת יש הבדל בין מצב שבו יש לך רצון לאין לך רצון, לבין מצב שבו יש מה שאתה רוצה למה שאין, מה שאתה רוצה? עוד פעם, האם יש הבדל בין יש מה שאני רוצה לבין אין מה שאני רוצה? כי אם אין הבדל ביניהם, אז זה בעיה. לא, סתכל, יש פה שניים. יש, האם יש הבדל? תראה, זה אתה, זה המציאות. אני רוצה, יש לי רצון, ויש את זה במציאות, אין לי רצון ואין את זה במציאות. אם אין לי ויש, זה רע וכו'. עכשיו, האם יש הבדל בין יש לי רצון לאין לי רצון, והאם יש הבדל בין יש את זה במציאות לאין את זה במציאות, הבנת? אם לא יהיה הבדל פה, או לא יהיה הבדל פה, גם פתרנו. נכון. אתה מבין? יש, כאילו, אנחנו לא, אתה מבין מה זה? יש את הרצון של... האם יש הבדל בין יש לי בריאות לאין לי בריאות, והאם יש הבדל בין יש לי רצון שאין לי בריאות לאין? הרי הקונפליקט הוא בין יש לי רצון להיות בריא לבין אין לי בריאות. עכשיו, אז השאלה היא, עכשיו, אני רוצה להיות בריא, אין לי בריאות.